הזכות להפגין היא אמנם זכות בסיסית, אך לארגן הפגנה בישראל זה דבר בכלל לא פשוט, כיוון שהמשטרה מציבה למארגנים תנאים המקשים על קיום ההפגנה. הנה מה שאמר לנו יואב, שועל הפגנות ותיק, שהשיג לא מעט אישורים מהמשטרה במחאה של הקיץ האחרון. רוצה לעשות הפגנה שמגיעה משלושה מקומות בעיר ומתאספת בקינג ג'ורג' וצועדת אל גן מאיר. והמשטרה, כהרגלה, נתנה לנו את הרשימה של תנאים. אחד מהם, והוא אולי המרכזי והמעניין בהם, זה הדרישה לאישור עיריית תל אביב יפו. כלומר, ברגע שבן אדם מגיע למשטרה ומקבל התנאיה שהוא חייב להגיע לעירייה, למעשה, א', מטרטרים אותו לחינם, בדרך כלל לא מדובר באנשים שהמקצוע שלהם הוא ארגון הפגנות, אלא אנשים שחוץ מאשר חיי העבודה שלהם וחיי ההשכלה שלהם, גם מעוניינים למחות על תנאי חייהם, ואז יוצא שהם צריכים לתזז בין רשויות, רק בשביל לממש זכות שהיא למעשה זכות בסיסית. אין מקום לדרוש אישור מרשות מקומית לקיום של הפגנה, כי החוק קובע בצורה מאוד מפורשת שמי שיש לו את הסמכות לאשר או לא לאשר או להתנות בתנאים קיומה של הפגנה, זה אך ורק למשטרה. זכות ההפגנה היא זכות יסוד של כל בן אדם, זו זכות שהיא חלק מהזכות לחופש הביטוי. האגודה לזכויות האזרח פנתה לפני חודשיים ליועץ המשפטי של המשטרה, כדי שיורה למפקדי המחוזות להפסיק את הדרישות המיותרות ממארגני הפגנות. עד היום לא התקבלה תשובת המשטרה.